The kids in Kadima faced many challenges, most of them from the unsafe environment. We see ourselves as second home, sometimes even first. We provide everyday healthy meals, homework assistance, and social activities. אנחנו לא מתיימרים להחליף בית, אבל אנחנו מבשלים ואנחנו עוזרים להם בשיעורי בית, ואנחנו משלימים איזושהי נישה כזאת שאמורה להיות של בית ושל הורים. דווקא קצת מפחיד ללכת ברחוב, בוא נגיד. הרחוב זה כן, זה מקום שהוא ממש מסוכן. מגיעים למקומות לא הכי טובים, באמת להידרדר ולהיות כלום בסופו של דבר. זה מקום שממש שומר עליך, שומר עלינו. זה משפיע עליהם גם מבחינה חברתית, גם מבחינה לימודית, גם הערך העצמי שלהם. הרבה פעמים כשהייתי צריכה באמת עזרה וכשהייתי נכשלת, אז המקום הזה באמת הרים אותי והראה לי שאני יותר טובה מהכל, שאני באמת מסוגלת. את יודעת שאני תמיד כאן ואני אמשיך. כל מדריך משאיר מפה סימן של עצמו ושהוא נותן מהאישיות שלו וזה משפיע. אני באמת זכיתי לראות אותך ממש גדל. אני חושבת שזה היופי במקום הזה. כיף להם לדבר איתנו, כיף להשמיע את הקול שלהם, כי אנחנו נותנים להם במה להשמיע את הקול שלהם. מה שנתנו לנו, בוא נביא את זה גם לאחרים. אם לא הייתה בית נוער, אני הייתי במצב גם נפשי, אני אגיד את זה, דאון. כאילו באמת למטה ותחתית, דאון. המקום הזה זה כמו באמת משהו פסיכולוגי גם. אני שמחה שהמשכת לשנת שירות. אני חושבת שיש לך באמת הרבה מה לתת. תודה רבה, סטפני. בקדימה אנחנו מזהים המון חוסר הוגנות. הילדים והילדות חכמים, בעלי פוטנציאל, כישרוניים, ולא תמיד הסביבה מאפשרת להם לצמוח. ובשביל זה אנחנו פה, לצמצם את הפערים האלה.